מסוים, כשאת בקשר עם בחור, והוא אומר לך, בואי, תראי, אולי נקבע ביום שישי, דבר לקראת שישי, והיום יום ראשון. אגב, אני בחיים לא עושה כזה דבר, אני קובע שעה מדויקת ביום שישי, למה אני לא עושה את זה? כי אני נורא רוצה את הפגישה, אני רוצה לדעת שזה סגור, אני רוצה לדעת שזה קיים. מתי אני אשאיר את זה פתוח? כי וואלה, זה בעדיפות נמוכה, יש לי עוד דברים על הראש. מה שאני אשאיר בפתוח, זה בגלל שיש לי דברים בעדיפות יותר גבוהה שאולי יכולים לקרות. זה מה שעושה הבן אדם. כשהוא אומר לך, נראה לקראת שישי, אז מה שאת צריכה להגיד לו, חמוד, אצלי, אין דבר כזה, אצלי, צריך לסגור מראש. אתה רוצה לסגור מראש שעה, איזושהי שעה במשילי מתאים תשע, תבוא לקחת אותי ונלך. תמצא לנו מקום נחמד. ואז מה הפחד? למה את לא אומרת לו את זה? למה את משאירה את זה וג? ואז לקראת שישיות, עוד לא יצרתי קשר ביום רביעי, שרנו מהי, יום חמישי, עוד לא יצר קשר, אז רגע, אני אדבר איתו. אני לא יודע, מה אני אגיד לו בדיוק? מה אני... למה את שמה את עצמך בפוזיציה הגרועה הזאת? לא בגלל שאת מפגרת. בגלל שאת מפחדת להתאמת. הפחד ממה? מזה שתגיד לו, תראה, תהי, קובעים בשעה מראש. תגיד לך, מה הבעיה? אחותי, תזרמי, דבר לקראת שישי. מה העניין? למה חייבים לקראת? מה, את כבדה? היה צריך להגיד לו, כן אחי, אני פאקינג כבדה, אני כזאת, אני מוזרה, אתה רוצה שחרות. איתי קובעים ביום שישי, אחרת לא, ודרך אגב איתי כל קביעה, מקצועית, לא מקצועית, מכל סוג קובעים מראש. ושיקרו לי מה שהם רוצים, מי שאומר לי בוא נדבר, אז אני לא קובע איתו. הוא יכול להיות חבר טוב, הוא יכול להיות מאהבת, הוא יכול להיות חברה, זה לא מעניין אותי. תקבעו איתי מראש, תכבדו את הזמן שלי, אני אכבד את הזמן שלכם. לא רוצים לקבוע איתי מראש? לא נקבע, וזהו, אין קביעה. אבל מה אתם מפחדת? שהוא יגיד לך, יאי, זה כבדה, איזה מאפנה, איזה זה. ואז הוא ילך, הוא לא... יהיה אימות והוא ילך. זה הבעיה. הבעיה שאת לא מוכנה להתאמת מוקדם. זה מזכיר לי את האיש, אמרה לי, תראה, עכשיו צהריים, הוא כותב לי, למה לא שלחת לי בוקר טוב? למה שלחת לי בוקר טוב? תראי, אתה חוצפן. למה לא שלחת לי בוקר טוב? אז היא אומרת, מה לענות לו, שרנו, מה לענות לו? אני אומרת, תגידי לו, מה זה שאלה חוצפנית הזאת? למה אני צריכה לשלוח לך בכלל בוקר טוב? מה אתה בא בטענות? מה, אני אתקוף אותו? מה, אני אתחיל ריב? הוא התחיל! מה זה לשאול? למה לא שלח בוקר טוב? לא, תראה, אולי יש לך איזו תשובה יותר רגועה, יותר חביבה. כאילו, את מפחדת. את מפחדת. אז ברגע שאת מפחדת, הלך עליך. ברגע שאתה הולך על ביצים, הלך עליך. זהו, אין מה לעשות. אתה צריך להבין שזה תוקפנות. מישהו אומר לך, למה שלחת בוקר טוב? זה תוקפנות. ומישהו אומר לך, בוא נהיה ספונטנים לקראת שישי, הוא לא לוקח אותך ברצינות. הוא שם, לא שם אותך בעדיפות, ולכן אתה צריך, לא מתאים לי. אני אוהב שאני בעדיפות, ואם לא, ביי ביי. זה הכל. לא מתאים לך, לא מתאים לך. אז את צריכה להיות מוכנה מול הפחד שהוא ילך. וזה אותו דבר שבחורות אומרות, תבוא לקחת אותי. אבל הוא בתל אביב, הוא מחיפה, ואת מתל אביב רוצה בחדרה. לא, לא, תבוא לקחת אותי בדייט ראשון. אז הוא אגיד, לא, מה פתאום, למה מי את? מלכת אנגליה? סליחה, אני מלכת אנגליה, באמת, אני לא הבנת. תהית, אתה יוצא מלכת אנגליה, אתה לא יוצא עכשיו, כי אתה לא רוצה לקחת אותי. אז הכל בסדר, ביי ביי, לך תצא מחת מחדרה או מחיפה. הכל בסדר, אני מלכת אנגליה, ואני גרה בתל אביב, ובהם לקחת אותי. זאת אומרת, הוא ילך. למה? כי את לא מריחה את עצמך. אז הפחד הזה נובע, וזה כאילו לא מגיע לי. אין לי ערך, אין לי מספיק ערך. למה שמישהו יעשה את זה בשבילי? למה שמישהו יהיה מוכן לקבוע מראש איתי ליום שישי? וואלה, כי את לא דורשת את זה. מה שאתה דורש, אתה מקבל. ומה שאין לך ערכים, ככה מתייחסים אליך. אז תתחיל להיות מוכנה להתאמת מוקדם. ואין שום סכנה בלהתאמת מוקדם. כי מה שלא התאמת מוקדם יופיע מאוחר. אין שום בעיה, זה יופיע בסוף. אז לכן, תתאמתי מוקדם, בוא נגלה את האמת. אני תמיד אומר להרים לתחייה חזקה. כן, מה, אתה לא רוצה מספיק? לא, אוקיי, הכל מצוין, אז ביי. לא לפחד, לא לשקר לעצמם, לספר לעצמם יותר רוצים, לא. להיות מוכן, face the truth, להיות מוכן להתאמת עם המציאות, ומה לעשות? אז זה לא מתאים, לא מתאים, והכל סבבה, והכל מצוין. אוקיי, תסתכלו בעמוד שלי, תראו איך ליצור אותי קשר ואת הקורסים שלי. אני רק אגדיר את שלושת הקורסים שכדי שתדעו. אחד, איך למצוא זוגיות, מה המחסומים, לעבוד על המחסומים. קורס נפלא, 45 סרטונים, דפי עבודה, נפלא, רק 285 ש"ח. קורס שני, איך להפוך כל מערכת יחסים. את במערכת יחסים, אבל הוא פחות רוצה ואת רודפת אחריו. חמישה צעדים להפוך את המערכת יחסים. קורס שלישי, זה ב-195. קורס שלישי, רק ב-100 שקלים, חמש השלבים שהאקס עובר. אם את אחרי הפרידה, את רוצה לדעת מה קורה איתו בראש, ואיך להיות בנור קונטקט, ומה קורה אצלו ואיך זה משפיע עליו, קחי את הקורס הזה. זהו, שיהיה לכם יום מקסים וערב נהדר.